أهلا بيكم رحتوا قاربي فرح بيكم زيتوا يا حبابي يا محلى اليوم أهلا وسهلا أهلا بيكم أهلا وسهلا أهلا بيكم فرحتوا قلبي فرح بيكم زيتوا يا حبابي يا محلى اليوم أهلا وسهلا أهلا بيكم ما شاء الله عليه نفنا ونموت حبك القلب غلاه في ذات القوة زينك ما شاء الله عليه نفنا ونموت حبك القلب غلاه في ذات القوة אז אנחנו היום התכנסנו לערב הפרשת חלה של ליזה יקרה, תנו לה בכפיים, מגיע לה יקרה היפה הזאת, שברוך השם הקדוש ברוך הוא זיכה אותה להיכנס תחת חופה וקידושים כדת משה וישראל. אז ליז לא קלה רגילה. איפה אמא? אמא פה? רגע, בוא נראה שכולם פה, בלי אמא אנחנו לא מתחילות. אז ליז היא לא קלה רגילה ואני אגיד לכם למה, לא ממה שאת סיפרת, אלא משהו אחר. ליז היא יכלה לעשות את הערב הזה ערב שונה לחלוטין. היא יכלה לעשות את החינה הזאת עם גברים, נכון? מסכימות איתי? היא יכלה לעשות את זה יותר קררן, ובכלל לא לעשות ערב שקשור לקדוש ברוך הוא, אבל באמת משהו על ליז אמרה ככה, לעצמה, תקני אותי אם אני טועה. אין מצב שאני לא מכניסה לחיים שלי, ליום הקדוש הזה בשבילי, ליום הכל כך מיוחד הזה בשבילי, את הקדוש ברוך הוא. וכשנכנסתי לכאן יש את השלט המתחלף, והיה כתוב שם, איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? בואו נראה מי קראה שם את השלט. איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? איפה שנותנים לו להיכנס. אז באמת, ברוך השם, זכית שהמקווה שלך יהיה קודם כל בראש חודש אלול, שזה חודש הרחמים, חודש הסליחות, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא תמיד יהיה לצידך. יסלח על כל דבר קטן שלי, עשית או לא עשית, במזיד או לא במזיד. שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יקבל את כל התפילות שלך לטובה ולברכה בעזרת השם. ולפני שאנחנו נתחיל את הערב של הפרשת חלה, אני קוראת ליום הזה, למרות שאנחנו עדיין בחודש אלול, אני קוראת ליום הזה יום כיפור קטן. אתם יודעות למה? כי ביום כיפור העוונות שנמחלים זה עוונות של בן אדם לחברו, נכון. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר ככה, אני יכול למחול לך על הכל. הכל אני יכול למחול לך, על דבר אחד אני לא יכול. אתם יודעות מה זה? אם פגעת במישהי, אם העלבת מישהי, אם רמסת מישהי בשביל להצליח על חשבונה, אם עשית משהו כזה, הקדוש ברוך הוא אומר, סליחה, אני פה לא יכול להתערב. אם את רוצה את הברכה שלי, את צריכה לפייס אותה. את צריכה לבקש סליחה. אז בגלל זה היום הזה מבחינתי הוא יום כיפור קטן. שהיום הזה, עם כל הלחץ, ועם כל הטררם שמסביב, עם הסמלה, ועם הדי-ג'יי לסגור, ורגע הבעל אומר ככה, וזה ככה, והאולם, ויש באמת לחץ. על מי את מוציאה את כל העצבים? אתם לא איתי. בואו נתקרב אליהם קצת. בנות, כשאני עכשיו נמצאת בלחץ, אטומי, על מי אני מוציאה את כל הלחץ שלי? תתכם רמי. על אמא. אז אמא יקרה. זה הרגע שלכם. ואני רוצה לבקש ממך. בואי לפה. אני רוצה לבקש ממך. שעכשיו
ליז, תבקש ממך סליחה. אין לה מה לבקש. אני מאמינה. כל הילדות הן ילדות מושלמות, ואם אני אגיד לה עכשיו היא עשתה משהו, ילדה נס, ילדת מלאך, אין מצב. אבל לפעמים נזרקת מינה, לפעמים בלי להתכוון, מהלחץ, מהעומס. לא אומרת שבכוונה, אפילו בטעות, אפילו בלי לשים לב, יכול להיות שגם את לא שמת לב לזה. יכול להיות שגם היא לא. אבל אני רוצה שאת תבקשי ממנה סליחה, כדי להתחיל את החיים שלך נקיים, כדי להתחיל את החיים שלך מושלמים, בעזרת השם, קודם כל זה אימא. אומרים, לפני שאנחנו ממשיכות, טוב עין הוא יבורך. חז"ל אומרים, אל תקרא יבורך, אלא יברך. זאת אומרת, מי שיש לו עין טובה, סליחה, על העץ בזה קרה לי פה בדרך, אז מי שיש לו עין טובה, הוא יברך. הוא יש לו כוח לברך. ולמי יש את העין הכי טובה? על הילדים שלה. זאת אימא. אין עין טובה יותר מעין של אימא על הילדים שלה. אם באים ואומרים לי, הילד שלך עשה, מה זה בלגן בגן? סליחה? הילד שלי? לא, אין מצב, לא יכול להיות, הוא מלאך, הוא נשמה טובה. למה? כי האמא תמיד רואה את הילד שלה הכי טוב שיש. אין מצב שהוא עשה לפני שעשו לו משהו. אז זה הרגע שלכם. את טובת העין ואת זו שתברכי אותה. ולפני כן את צריכה לבקש ממנה סליחה. אז זה ביניכם, תקשי אליה. תגידי לה באוזן סליחה ואת עונה לה מחול, מחול, מחול. ועכשיו זה הרגע שלכם. תגביעי קצת ואפקט. עד הסוף. כן, כן, קצתי. לפעמים אני שוכחת, זה לחיות בלי אהבה. השנים שלנו יחד, נראות כמו יום אחד. עם הזמן שחולף, אני מעריך יותר, זה רק מוציא הצדות, לומר את שבלב. לפעמים מרוב שטוב לי, שוכחת את הרע, איתך הכל כל כך רגוע, אין שום דבר נורא, והעתיד לחייך אימא, זה הכל בזכותך, מה נותר לבקש, מלבד אהבתך, תודה, ליפה שלי, לשיחה שלי, ואמא זו החמה יקרה, איפה חמותנו? איפה באים לחמה? וזו באים לחמה. בואי הנה. רגע, ואת האמא של הסבתא, נכון? בואי אלינו סבתא, אנחנו רוצים פה כמה דורות. חמה יקרה, בלעדייך אי אפשר. גם תקרא לחיות. תודה, ליפה שלי, לשיחה שלי, לא מהממת, תודה, שלבאת אותי, כל השנים האלה, עוד אחת שתאהב ילדה כמוני, בשבילי את
בסופו של דבר זה. ברוך השם, כפיים. שבח שמו. אומרים, מזווגים לאדם לפי מעשיו. שנשמור את את רואה איזה יופי? בעזרת השם, וזה מה שאני מאחלת לכם. חמה וקלה, מכירים את הסיפור? יופי, אנחנו מאחלים לזוג הזה, ולאמא ולכלה הזו, שבעזרת השם חמה וקלה, הסיפור הידוע לא יהיה כאן. בעזרת השם תהיה פה רק אהבה, אחווה, שלום ורעות. שאת תביני אותה והיא תבין אותך. שתדעו לכבד אחת את השנייה, להעריך, להוקיר. תמיד להיות אחת בשביל השנייה, ששתיכן אימהות יקרות. תזכו בעזרת השם לראות אוטוטו ילדים מתרוצצים לכם ככה בין הרגליים. בעזרת השם עם הרבה בריאות, עושר, שפע והצלחות בעזרת השם. ואני מאחלת לכם שממנה ומהבעל תמיד תראו נחת. שתסתכלו עליהם ותגידי, ככה זוג צריך לחיות. זו דוגמה לחיי זוגיות אמיתיים. אז כפיים לאמהות שלנו בנות. ועכשיו אנחנו נעבור להפרשת החלה. אני לא יודעת מי תצליחו לראות פה, אבל אחרי רגע כזה, זה רגע להפריש חלה. זה רגע לעשות, להתחיל את כל המערכת. אז לי זה יקרה, בנות. תהיו איתי, אנחנו כבר נעשה לכם גם שמח וריקודים בעזרת השם. ליזה יקרה עשתה לנו ככה חיסכון, ובמקום שנעמוד לראות אותה מנפה חצי שעה הביאה קמח מנופה, תגידו לו תודה רבה לליז. אבל אנחנו עדיין לא נוותר על העניין הזה. אז מדרבקת שלנו, ליה היקרה, תנו כפיים למדרבקת שלנו, תנו לה. בואי לפה, בואי. קדימה, שים לנו אחד בינתיים. מה כל זה? לא הבנתי על השם. את יכולה להוריד את זה מפה? תני לנו בדרבוקות. קדימה, תני לנו פה. שימי לנו את זה, שימי לנו את הקמח השני. הלילה, לילה, לילה. בעזרת השם, שכמו שהקמח הזה מנפה, כך בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ינפה מעליה כל גזרות קשות ורעות, תגידו אמן. ינפה עליה כל מיני מכאובים, כל מיני איסורים, ינפה מעליה אנשים לא טובים מהחיים שלה, תגידו אמן. שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לך ולבעלך שהדרך שלכם תהיה סלולה, בלי שום אבנים כאלה שיפריעו לכם בדרך, בעזרת השם, כמו שהקמח מנפה. כך הקדוש ברוך הוא ינפה את הדיבור שלכם, שיהיה תמיד טוב וזך וטהור, בעזרת השם. אז בנות, אנחנו עכשיו שמות את השמרים, יופי, הגיעו לנו. אז אנחנו שמות שמרים ל2 קילו בצק, אנחנו שמות 4 כפות שמרים, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישמור אותך מכל פה גרע, מכל עין הרע, שבעזרת השם ישמור את כל עם ישראל, בעזרת השם וישמור אתכן, בריאות ושלמות תמיד. בעזרת השם, שמרים מה עושות? למה עושים לבצק? אגב, זאת ששאלה אותי אם לא צריך לנפות. אז שמרים, זה לא קשור לניפוי, שמרים מטפיחים את הקמח. אז בעזרת השם, שתטפחי לנו ככה יפה יפה. ותזכי בעזרת השם, ללדת ולד בריא ושלם, אמן, בעזרת השם. תני לנו את זה בפנים. קדימה, קדימה. איפה הריוניות שלנו? תרימו את הידיים שנראה אתכם. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם ללידה קלה כתרנגולת לבנה, בידיים מלאות, בריאות ושלמות, אתן והוולד בעזרת השם. ושאחרי ההריון הזה עוד הרבה הריונות קלים ותקינים בעזרת השם. תני, שימי לנו את זה, קדימה. ואיפה הכוס? האצבע, אתה משחקת בטלפון? כל עוד לא הטלקת את המתג הזה, זה נחשב. כל עוד לא עשית משהו, את אומרת, רגע, את זה אני לא עושה בשביל הקדוש ברוך הוא, זה נחשב. אז בעזרת השם שנזכה כולנו תמיד, וגם אני, להאדיר, להעצים, לתת כמה שיותר מעצמנו לקדוש ברוך הוא בשמחה, שזה יהיה רק מתוך שמחה, מתוך מקום טוב, מתוך אמונה, מתוך אהבה, בעזרת השם. אז קדימה, אנחנו מערבבות את זה, תני לנו ערבוב כזה עם היד יפה, מעולה. אלופה, את יודעת לאלוף? שאני צריכה שיעזור עם אלוף? לא עשית. זהו, מעולה, ממש פרינססה. איפה שיקרה שמשמעו אותך, תן לך נמחות ימים ושנים, ואתם יודעים מה? אלופה, תראי איזה ברכה יש לך פה, ברוך השם. תודה רבה, השם ישמעו. אז עכשיו שמנו מלח, עכשיו אנחנו נשים את המים. תביאי לנו מים, אנחנו שמות
6 כוסות מים, תספרו אתם כי אני לא סופרת, כי אני רוצה לברך אותה. קודם כל על המלח. מלח, מה עושה המלח? מלח הוא מכשיר דברים. שבעזרת השם תזכי לבית כשר ונאמן בישראל. שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא, כמו שהמלח ככה נותן טעם טוב לאוכל, בלי מלח האוכל תפל. אז ככה שגם שהיא מלח ככה, קצת ככה, אתה יודע, ניסיונות קטנים כאלה, בשביל הטעם. כדי שהחיים שלך לא ישתעממו אף פעם. שתמיד תרגישי בעשייה. שתמיד תרגישי ככה פועלת ועושה למען הקדוש ברוך הוא, למענך, בעזרת השם, למען כל בני ביתך בעזרת השם. שתמיד תהיי שמחה ומאושרת. עכשיו אנחנו שמות את המים, שימי לנו 6 כוסות מים, תספרו, אני לא סופרת, הכל תשפזרי. מים זה שפע, מים זה תורה, מים זה חיים. אז בעזרת השם אני מאחלת לך, שיהיה לך שפע של טוב, אושר, בריאות, הצלחה, נחת, שפע של ילדים בעזרת השם, שפע של אהבה בינך לבין בעלך, שלא תתקבל לעולם בעזרת השם. ועוד משהו אני רוצה לאחל לך, שהבית שלך יהיה בעזרת השם על אדני התורה. שבעזרת השם תזכי ככה, שכל מי שיכנס אלייך הביתה יצא מחוזק, יצא בעזרת השם עם אמונה גדולה, יצא בעזרת השם שבע. ובעזרת השם שהבריאות תמיד תהיה בביתכם, שלא תזדקקו לשום מתנות בשר ודם, ואם תקבלו מתנות, אז רק מידו המלאה, הרחבה והפתוחה של הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו וברוב חסדיו. אז אני רוצה שבעזרת השם הערב הזה יהיה כולו ערב של תפילה. הערב הזה אנחנו בכל רגע, גם בריקודים, גם בלישה, גם בעזרת השם בכל קטע אחר בערב הזה, הוא כולו תפילה לקדוש ברוך הוא כולו על פתחון לב. וברגע הזה אני רוצה שכולכם תפתחו את הלב שלכם. בזמן שהיא תלוש את הבצק, גם אנחנו נלוש את הלשון ונתפלל ונבקש מהקדוש ברוך הוא, אבל הפעם לא עלינו. הפעם אנחנו מבקשים על הזוג המקסים ליז אז אנחנו מבקשים עליהם כל מה שהיינו מאחלים לעצמנו בזוגיות שלנו. מקובל? קדימה, אנחנו מתחילות. אני יודעת שיש מלאכים בעולם מחכים לי בדרך, לא צריך למהר, הכל יסתדר, זה יבוא עם הזמן. יש דברים חשובים באמת, זה בסוף בפרטים הקטנים. אז תודה לך
see me